Саме таєць. Не роєш там? Хвилин відхарот Алтор. Хаг самех. Хаг самех. אדוני ראש הממשלה, אנחנו נוטים היום עם העובדים המיוחדים שלנו, שהם עובדי כנסת מן המניין, פרויקט חדשני של הכנסת. אני רוצה להגיד לכם שכל אדם הוא מיוחד. נכון. ולכל אחד ולכל אחת יש את הנשמה שלה ושלו. והנשמה המיוחדת שלכם, של בני ובנות אנוש. ואנחנו מכבדים כל אדם באשר הוא. ואנחנו גאים בכם, תודה. העובדים שלנו בכנסת, ואנחנו שמחים בשמחת הקבועים. כולכם תהיו כאן קבועים. חלק כבר. אז חג שמח. חג, חג שמח, שמח לכולכם. חג, חג שמח לכנסת ישראל. יופי של פרויקט. תודה. תודה לכם. תודה. ראש הממשלה, 70 שנה לדמוקרטיה שלנו, 70 שנה לכנסת. מי כמוך יודע מן הפעילות הבינלאומית שלך עד כמה הדמוקרטיה שלנו נערצת בכל העולם ובוודאי כאן באזור, גם במדינות ערב, אנחנו דוגמה לכולם ואת העץ הזה דרך אגב, פרי עץ אדר, תפוס סיני, אם אתה מתעניין אנחנו נשים במרפסת של לשכת ראש הממשלה בתקווה שתוכל ליהנות ממנו עוד שנים רבות קודם כל תודה רבה, תפוס סיני הגיע הזמן שהחקלאים והמדענים שלנו ימציאו את ה... תפוז ישראלי. כן, כיוון שאנחנו מנצחים אפילו בחומוס. גם בג'ודו, גם בחומוס, גם בתפוזים סינים. חג שמח לכנסת. חג שמח. תודה. תודה לך.